היי נתן, מה שלומך? רציתי לתייעץ אותך לגבי משהו. המוצר שאני מפתחת מחייב שימוש במידע על הלומדים. אמנם זה מותנה בהסכמה שלהם, אבל בודדים באמת שקוראים את הטופס הארוך הזה. ומי שבאמת קורא את זה, לא ממש אוהב את זה. אני חייבת לתת לך דוגמה ממה שקיבלתי היום. מאוד רציתי להשתמש במערכת הלמידה שלכם, רק חבל שאתם מחייבים לענות על טופס כל כך ארוך שמותנה במתן פרטים אישיים שאני לא מעוניינת למסור. להגיד את האמת, אני גם לא ממש מרגישה בנוח עם זה. כי עם כל האחריות שיש לי לפיתוח הטכנולוגי, יש לי גם אחריות לשמור על הפרטיות של הלומדים. את צודקת לגמרי, נדיה. במה שהצגת, יש גם חוסר אמינות וגם סוג של הטעיה שעלולה לגרום להטעיה. הרי ברור שההסכמה אינה מדעת. לכן בונים על כך שאדם סביר לא קורא ולא מודע למשמעות הסכמתו. בדברים שלך את נוגעת בנקודה מאוד חשובה, המתייחסת לזהות המקצועית של המהנדסת. במקצוע ההנדסה מיישמים את הידע ההנדסי למען צורכי החברה, ובתוך כך, בכל מוצר שהמהנדסים מפתחים, עליהם לתת את הדעת על שני ממדים. הממד המקצועי והממד החברתי. הממד המקצועי-הנדסי הוא הידוע מבין השניים, ובו המפתח מגייס את היכולות והכישורים שלו כדי לפתח מוצר שיש בו מאפיינים מוגדרים. במקביל, יש לתת את הדעת גם על הממד החברתי, כלומר, להפעיל שיקולים חברתיים, להקפיד כי המוצר יענה על צורכי המשתמשים בו, ישפר את רווחתם ולא יזיק להם. לכן, כל העוסקים בפיתוח מוצרים, ובמיוחד במקצועות ההייטק, שמפתחים בהם היום את מרבית המוצרים לחברה, נדרשים לשלב בעבודתם בין אחריות מקצועית ומחויבות חברתית. מהנדסת תחשב למהנדסת אחראית, ומפתח יחשב למפתח אחראי, אם יפגינו בעבודתם את התכונות הבאות. מחויבות אישית, עצמאות מוסרית, מצפוניות, וכל זאת בראייה רחבה. נדיה, אני מזהה אצלך זהות מקצועית גבוהה. אם הייתי במקומך, הייתי הולך לראש הצוות או אל מנהל המוצר ומביע את דעתי בנושא. כן, כנראה שבאמת אני צריכה לעשות את זה. תודה רבה, נתן. תודה. נדיה הראתה לנו דוגמה שנוגעת בפן אחד של הזהות המקצועית. אני רוצה להציג בפניכם דוגמה נפוצה נוספת שממחישה את הנושא, כאשר עובד או עובדת עוברים מחברה A לחברה B. מהנדסת עובדת הייטק החליטה להחליף מקום העבודה. הידע שצברה בחברה הקודמת לא ניתן ישירות מהמעביד שלה, אלא ביוזמה ובכישרון שלה. נשאלת השאלה, האם היא יכולה להשתמש בידע שצברה עד כה? התשובה לשאלה הזאת תלויה מאוד במשתנים שמתייחסים למקרה, וכל מקרה לגופו. מתי נרכש הידע המקצועי? האם ההכשרה המקצועית של העובדת היא תוצאה של לימוד עצמי או של הכשרה שעברה בחברה A? האם החברה A וחברה B מתחרות זו בזו וכדומה? בהמשך הקורס נלמד שיטות מעשיות להתמודדות עם דילמות אתיות. בשלב זה רק אציין כי התשובה תהיה תלויה בזהות המקצועית של המהנדסת שהחליפה את מקום עבודתה. מאפייני הזהות המקצועית הם הבנת הייעוד של המקצוע, מודעות לאתיקה ולמוסר, מחויבות ואחריות, אמינות ומצפון, לצד שמירה על עצמאות מקצועית ועל האינטרסים האישיים המוצדקים כמובן. הזהות המקצועית היא המפתח לאימוץ התנהגות אתית בקרב מהנדסים ומפתחים. הזהות המקצועית מתייחסת לתפיסת החברה את אנשי המקצוע, ובעיקר לתפיסה העצמית של אנשי המקצוע בנוגע לשאלה מי הם. קל להבין זאת אם נשאל ישירות, מי אתה איש המקצוע? בעידן של היום, הזהות המקצועית מקבלת ממדים נוספים. הממד החברתי בא לידי ביטוי בגלובליזציה וברב תרבותיות, והממד המקצועי מחייב כשירות מקצועית באמצעות עדכון שוטף, רב תחומיות ועבודת עמיתים. לסיכום, חשוב מאוד שהזהות המקצועית תהיה חלק מהאישיות של איש המקצוע. תבוא לידי ביטוי בקבלת ההחלטות ובייחוד בתהליכי התכן והתכנון. ואתם חישבו, מהי הזהות המקצועית שלכם? האם היא ברורה לכם וכוללת בתוכה את הממד המקצועי וגם את הממד החברתי שבהנדסה? קאט, יש לנו את זה. כן.